טוב, אז בואו ניכנס לבטל רויאל ונראה אם בעצם יש לנו את הסקין גלקסי בת. טוב, אני לא מאמין למה שאני רואה פה, חברים. מה קורה אנשים? כאן יונסי, והיום אנחנו בעוד סרטון של פורטנייט באטל רויאל. אני יודע, זה הסרטון השלישי שאני מעלה היום, אבל הפעם זה באמת מטורף. אני אראה לכם בעצם איך להשיג את הסקין גלקסי בת בפורטנייט. זה באמת מפחיד, זה ברמה מטורפת. אז אל תשכחו ללחוץ על כפתור הסאב והלייק, וכן. כל מה שאתם צריכים בעצם זה את הסקין של ריינייט ואת התוכנה HXD שאני אתן בדיסקריפשן. עוד משהו, יש את כל הקודים האלה גם בדיסקריפשן, אל תשכחו לבדוק אותם, ויאללה. הרבה קודים מאוד ארוכים, אז מה שאתם צריכים לעשות זה בעצם קודם לפתוח את ה-HXD, ללחוץ פייל, Open. כשהגעתם לכאן מה שאתם צריכים בעצם זה למצוא את איפה שהורדתם את הפורטנייט. אצל רוב האנשים זה כאן ב-OSC ופרוגם פיילס, אבי גיימס, פורטנייט גיים, קונטנט ופאקס. עכשיו יש לכם כל מיני דברים כאלה, אתם צריכים לפתוח את פאק צ'אנק 0 מקף ווינדוס קליינט נקודה פאק. לוחצים על זה פעמיים. עכשיו זה פתח לכם בעצם את המקום הזה. מה שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ קונטרול R במקלדת ונפתח לכם חלון כזה. פה אתם לוחצים על Hex Values ואז לוחצים Promote on Replace ו-All. אז מה שאתם צריכים לעשות זה לקחת את הקוד הראשון ולהעתיק אותו. עכשיו להדביק אותו למעלה ב-Search for. הדבר השני שאתם צריכים לעשות זה לקחת את הקוד השני ולהעתיק אותו וגם להדביק פה. עכשיו לוחצים Replace All. עכשיו זה שואל אתכם שאלה כזאת, מה שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ על All. אחרי שעשיתם את זה אתם מחכים שזה בעצם יטען, אז אני אראה לכם כבר מה עושים. יש לכם כזאת הודעה, לוחצים אוקיי ואז לוחצים פה או פשוט קונטרול S. עכשיו בזמן שאתם מחכים אתם מוזמנים ללחוץ על כפתור הסאב והלייק ממש כאן למטה. כל לייק וסאב ממש עוזר לי, אתם לא מבינים כמה. אני משתדל להעלות כמה שיותר סרטונים ובתוכן כמה שיותר איכותי. עכשיו הדבר הבא שאתם רוצים לעשות זה לסגור את ה-HXD ולפתוח אותו שוב. אתם מעתיקים את הקוד השני בינתיים, השלישי בעיקרון, פותחים שוב את אותה תיקייה, קונטרול R ומדביקים. עושים אותו הדבר עם הקוד שמתחתיו ומדביקים. אומרים ל-Hex Values, Promote on Replace ו-All. עכשיו בעצם אתם חוזרים על הפעולה הזאת עם כל הקודים, יוצאים ונכנסים, מדביקים וזה, ובעצם נחזור אליכם כשאני אסיים. אתם יכולים ללחוץ במקום פייל Open, אתם יכולים ללחוץ פה וזה ישר פותח לכם את זה. אז זה סתם משהו קטן שרציתי לומר. אם אתם נתקלים בבעיה כלשהי, אז מה שאתם צריכים בעצם זה להיכנס לשרת הדיסקורד שלי שיהיה למטה בדיסקריפשן. וכל מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לחדר הזה ולכתוב שאתם צריכים עזרה. אני אפנה אליכם כמה שאני אוכל ואני אעזור לכם. שימו לב שיש גם קודים פה, הם ממש קצרים, אולי אתם לא תשימו לב אליהם, אבל צריך להתייחס אליהם. אם נגיע ל-50 לייקים, זה רק ייתן לי עוד מוטיבציה לעלות סרטונים כאלו. טוב, אז עכשיו סיימתי את הכל, ומה שצריך לעשות זה בעצם רק להיכנס לפורטנייט, וסיימתם. אני כבר עכשיו עונה לכם לכל מיני שאלות. אתם יכולים להיכנס עם זה למשחק, אבל מה שאתם לא יכולים זה שאחרים יראו את זה. אני לא יודע אם רואים את זה בלובי או לא, אבל כנראה שלא. טוב, אז בואו ניכנס לבטל רויאל ונראה אם בעצם יש לנו את הסקין גלקסי בת. טוב, אני לא מאמין למה שאני רואה פה, חברים. אני ממש לא, אני לא יכול לתאר את זה. זה פשוט כזה מגניב, זה כזה מוזר וזה כזה מדהים. אז אל תשכחו לתת לסאב ובלייק, זה פשוט מטורף. תשמעו שאם לזה אתם לא נותנים לייק, אז אני לא יודע למה אתם כן נותנים לייק, כי זה באמת המדריך הכי מטורף שהיה לי בערוץ. זה פשוט מדהים. הקטע הזה, אני אפילו לא יכול לתאר את זה. זה הסקין הכי טוב שאי פעם היה לי. אז כן חברים, תודה שצפיתם, נתראה בעוד סרטונים ובלייבים כאלה, ויאללה ביי.